לי שיש שני סוגי מוטיבציה בעולם. יש מוטיבציה פנימית ויש מוטיבציה חיצונית. זו מוטיבציה שמגיעה מבחוץ ומוטיבציה שמגיעה מבפנים, מתוך האדם. מוטיבציה שבאה מבחוץ זה כל מיני דברים חיצוניים לנו, כמו מה יגידו, או אדם שנמצא באיזה חברה שבה הציפייה היא מסוימת. זה מוטיבציה חיצונית. הפחד שיצחקו עליי, או הרצון שיעריכו אותי, מישהו שדוחף אותי. מוטיבציה חיצונית. תדעו לכם שזו מוטיבציה מאוד מאוד חזקה. היא משפיעה רבות על בני האדם, אבל בסופו של דבר היא לא מחזיקה מעמד אם המוטיבציה היא לא פנימית. זאת אומרת, אדם שיש לו מוטיבציה רק חיצונית, היא לא תשרוד בסוף. אתם רואים אנשים שהם בקהילה שלהם נמצאים בשוליים, אבל הם מיישרים קו עם זה. ולכן אנחנו נרצה גם לעסוק במוטיבציה הפנימית. איך אנחנו מייצרים מוטיבציה פנימית? מוטיבציה חיצונית זה לא מה שאני מייצר, זה החברה שבה אני חי. אם אני חי בחברה שלדוגמה יש ציפייה מבחור, בואו ניקח את הישיבה, אבל זה נכון לכל החיים. נכון לישיבה, נכון לתוך הבית, נכון לסביבה הקהילתית, נכון היום, נכון בעוד 100 שנה, זה אותו דבר. אני אקח את החיים שבו אנחנו נמצאים פה היום. הציפייה של בחור, הציפייה של החברה, הציפייה של הרבנים, הציפייה של התלמידים, בחור בשיעור ד' זה לנהל אורח חיים מסודר, תקין, בעל יכולת, לקום בבוקר להתפלל. יש אנשים שהמוטיבציה הזאת עוזרת להם, יש אנשים שהמוטיבציה הזאת, אז הם ישרים קו, אז אני לא כזה. הוא מוכן לשים על עצמו סטיגמה של כישלון, העיקר לא לקום בבוקר. זאת אומרת, המוטיבציה החיצונית היא חשובה, אבל היא לא באמת לאורך זמן יכולה לגמרי לגרום לבן אדם להתמיד בהישגים שלו. לכן אני רוצה להתמקד היום בעיקר במוטיבציה הפנימית. איך אני משיג אותה ומה היא. אז נעשה את זה בשתי שלבים. זאת אומרת, בגדול, מה שאני אומר לכם עכשיו זה בעצם סדרה של שאלות. שאדם חייב בתור התחלה להתייחס אליהם בכובד ראש ולענות עליהם קודם כל בכתב, לא עכשיו, כן? כי זה לוקח זמן. בכתב כמה שיותר מפורט, כמה שיותר כנה. זה מאוד בעייתי לגברים, אבל זה חייב להיות ככה. זאת אומרת, ככל שאדם ישקיע בשאלות האלה יותר זמן לכתוב ויפרד ויחדור לתוכו פנימה, בסופו של דבר התהליך הזה יחולל בעצמו שינוי מאוד משמעותי. תכף תראו. בסדר? אז השאלה הראשונה שאדם קודם כל צריך לדעת זה להכיר את מקומו. אחת התכונות בקניין תורה זה המכיר את מקומו. אז השאלות שאני צריך לשאול את עצמי, זה איפה אני עומד היום? עכשיו מסתכל על עצמך, תגיד איפה אני מונח? מבחינת הישגים, מבחינת כישלונות, מבחינת שאיפות לא ממומשות, מבחינת תוכניות שכן הצלחתי. קודם כל, הכרת המצב. בלי דמיונות. זה משהו מאוד פרטי, של האדם עם עצמו, לא צריך לשתף אף אחד בעולם בזה. אבל כיוון שזה פרטי, זה חייב להיות מאוד מאוד אמיתי. בלי בלבולי מוח. עכשיו אני אומר עוד פעם, זאת נקודת היסוד. אם אדם מבלבל לעצמו את המוח, או חבל שיתחיל בכלל את העבודה הזאת. אם הוא ישקר לעצמו, יתרץ לעצמו. עכשיו אנחנו לא בשלב התירוצים. לא בשלב ההסברים. לא אני כזה כי אין כי עכשיו. יש קודם כל מה אני. איפה אני עומד, לא מה אני, בסדר? אלא איפה אני עומד, איפה אני עומד. בואו נגיד את האמת. אני לומד, אני חברתי, אני חרוץ, אני עצלן, אני מצליח, אני כישלון, כל אחד. כישלון זה אמיתי? החוויה שלך עם הכישלון, אז איפה אתה מונח עכשיו? זה נטו מבוסד על הרגשות כאילו? זה איפה אתה רואה את עצמך. עכשיו הנתון זה איפה העיניים שלי, איפה אני מונח באמת אבל. בלי, עכשיו פעם, זה חשוב מאוד שזה יהיה אישי, בלי התייפייף. בלי התייפייף. קודם כל איפה אני, כי אם אתה באמת חווה את עצמך ככישלון ואתה מסביר לעצמך הסברים,
אז ההסבר הזה, זה כמו פלסטר שמחסה על גידול סרטני מאוד מאוד קשה. תכף לפרק את זה, אני באמת כישלון לא, אבל בגדול, איפה אני באמת חווה את עצמי? רוב האנשים הם לצערנו הרב עסוקים בהסברים ולא עומדים רגע שנייה לפני המצוק שבו הם נמצאים. מה מפחיד אותי? מה מונע ממני להתקדם? אין פה בן אדם בעולם. זה שאלה שנייה? וזה מכלול השאלות הראשונות, איפה אני ממוקם? מה חוסם אותי? איזה תכונות הייתי רוצה לחזק אצלי? זה מפה להכיר את עצמי. אלו מה הפחדים שלי, מה מניע אותי, מה מונע ממני, מה חוסם אותי. זה קודם כל להכיר איפה אני ממוקם, כן? זה, בוא נגיד לך, זה כשאדם יוצא לניווט, אז קודם כל הוא מצפין את המפה, זה קודם כל המצפנת המפה. אני אקרא, את הטופוגרפיה, אני אבין איפה אני עומד. עוד פעם, אני חוזר על הנקודה הזאת שאדם צריך להשקיע בזה זמן. זה לא יכול להיות על הדרך. זה לשבת עם עצמך ולכתוב. יכול להיות שיקח לך ימים לעבור שלב. לא משנה כרגע, אנחנו לא בלחץ של זמן. עבודה שכזאת, אם היא לא נעשית כמו שצריך, חבל שתעשה. חבל שתעשה, זה סתם לזרוק את זה לפח. תערער, באמת, באמת. תתמודד עם הדברים. שהוא יגיד לך, אני לא מפחד מכלום. אתה מבין שהוא שקרן. אתה אין לי שום דבר שחוסם אותי, אני יכול לעשות הכל. זה בילד שלו, בחור שלו גדל מגן הילדים. צריך להכיר במציאות. שאלה שנייה, אחרי שאני מגיע לדבר הזה, זה אני רוצה לבחור 5 יעדים שאני רוצה להשיג אותם. שלב ב', אחרי שהבנתי איפה אני מוקם, 5 יעדים שאני רוצה להשיג אותם. שינויים, הישגים, מטרות, 5 הישגים. בכל תחום. כל תחום. 5 הישגים, זה משיג הרבה תחומים. זה מביא מרחב גדול. אני יכול לרצות להיות ספורטאי, אני יכול לרצות להיות רזה, אני יכול לרצות להיות תמיד חכם, אני יכול לרצות להיות נשוי, אני רוצה ל... זה 5 הישגים, זה מלא. כן. צריך שזה יהיה משהו מוגדר. רגע, את המוגדרות אני אגיד אחר כך. כרגע תתפזר. תן 5 הישגים. 5 הישגים מלאים כאלה? מה שאתה רוצה. 5 דברים שאתה משתוקק אליהם, שהיית רוצה. אתה מחכם או מוסר את העני בשביל? לא, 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 אמרתי, לרדת, תכף נרד לרזולוציות פנימות יותר. קודם כל אנחנו בשלב של בוא, תן לך כנפיים. רחף, אכפת לך. 5 הישגים. מתוך 5 הישגים, 2 שממש אני מתלהב עליהם. מתוך 5, תדרג. יש את 2 שהם, עליהם אני דלוק עכשיו. וואלה, כן, אני רוצה להתחתן, אבל לא לחוץ לי עכשיו. יותר לחוץ לי לרדת 20 קילו. אולי אני חושב שזה יעבור להתחתן, אבל בגדול אני עכשיו רוצה, יש את הדברים שאני רוצה. עכשיו, זה מאוד חשוב לבחור את מה שאני באמת רוצה, כי עוד פעם, זה צריך להיות כנות. בלי כנות זה לא יעבוד. אם אני רוצה להיות ספורטאי ושיהיה לי קוביות בבטן, יותר משאני רוצה ללמוד את השס, חברים, יותר סביר שאני יהיה לי קוביות בבטן משאני ללמוד את השס. כאילו, אם אני רוצה שיהיה לי קוביות בבטן, אז שאני לא מבלבל את המוח שאני רוצה ללמוד. אני גם רוצה ללמוד את השס, אבל זה קולות של סבתא שלי ואימא שלי והרב שלי. זה לא אני עכשיו. אני רוצה קוביות בבטן. שוב, אני רוצה לעשות, אני רוצה תוצאות, אני לא רוצה לספר סיפורים. ואם אני כותב 5 הישגים, ואני לוקח מתוכם 2 שהכי מדליקים אותי, אז אני קצת סיננתי את הרעשים של האחרים. שוב, סיננתי קצת את המוטיבציה החיצונית. ואז יש סיכוי יותר גדול שאני אעמוד בזה. אל תגיד לי שאתה רוצה לדעת את השס, אם זה לא מה שאתה רוצה. כי אם אתה לא רוצה, זה לא יקרה. אתה תמיד תמצא את הסיבה למה עכשיו זה לא הזמן. אז כשאני לוקח 5 ואני מתפזר על העולם, ואחר כך אני מסנן מתוך זה 2, אז 2 האלה זה מה שאני רוצה. כי אני יכול לבחור, מחר יש לי עכשיו 5, ואני בוחר את 2 שאני רוצה. וזה מאוד חשוב שזה יהיה 2 שאני רוצה. בלי זה עוד פעם.
ואל תזלזלו, אני רוצה פה להגיד נקודה חשובה. זה נשמע מצחיק. לגמור את השסמו שיהיה לי קוביות בבטן. תדעו לכם שמי שרוצה שיהיה לו קוביות בבטן ויהיו לו קוביות בבטן, גם בסוף הוא יגמור את השס. רוצה לומר שכשאדם מתחיל תנועה כזו לעבר יעד, והוא ממלא את היעד הזה, זה נותן לו המון מוטיבציה ליעדים אחרים. ולכן, זה לא משנה מה אני שיניתי. זה משנה תנועת ההתקדמות. אמרתי לך, יש לנו דוגמה חיה פה בישיבה לבחור שהיה ממש בדיוטה התחתונה של המציאות. בדיוטה התחתונה של המציאות. ממש מכל הבחינות הוא היה... בוא נגיד, זה ברור שאם הוא היה מגיע היום לישיבה הוא לא היה מתקבל. כמה פעמים ניסינו להעיף אותו, רק שהוא היה אלים מאוד מאוד מאוד, הוא אפילו לא היה מוכן לעוף. ובסוף, בסוף, בסוף, היום הוא אדם מדהים, עם יכולות מדהימות, קריירה מדהימה, ומשפחה מדהימה, וקשר לתורה בצורה מדהימה, והכל התחיל מזה שהוא עשה דיאטה. שהדבר היחידי שבאמת היה אכפת לו, זה לרדת במשקל. וכשהוא ירד במשקל, הוא הוריד מעליו המון המון קליפות והמון המון מניעות והמון המון דברים אחרים, והוא פשוט, כהגדרת המשפחה והחברים שלו והמחנכים שלו בעבר, הוא פשוט נס מעליך. זאת אומרת, זה לא משנה כרגע איזה נקודה אני דוקר. אם זה הנקודה שלי, זה ישנה את כל המציאות. עכשיו שיעורי בית. לקחתי שתי יעדים שאני רוצה. עכשיו אני עושה שיעורי בית, נקרא חקר מוקיר. מי אני מכיר שעשה את השינוי שאני מייחל אליו? מי השיג את התוצאה הזאת? איך הוא עשה את זה? איך אני יכול ללמוד ומאיפה אני יכול ללמוד לעשות את העבודה הזאת? עושים עבודה על הדבר הזה. ניגשים לסוגיה ברצינות. אדם שהולך לאוניברסיטה, הוא מחליט שהוא רוצה ללמוד, לא יודע מה, רפואה. הוא הולך. הוא הולך לימים פתוחים, בודק בכל מקום מה הסיכוי ההצלחה, האם יש, הם דואגים גם אחר כך למקום עבודה, מה האווירה, אדם עושה עבודה. זה לא ככה, לבד. אני רוצה לחולל שינוי, אני רוצה להשיג תוצאה, אני אבדוק מי עשה את התוצאה, אני רוצה לבדוק מי הצליח מה שאני רוצה. ואני מדבר איתו, אחי, אני רוצה לעשות שינוי. אני יכול להגיד לכם שהיום, במקרה, או לא במקרה, תוך כדי שאני כותב את הדברים, אני גם עושה את התהליך על עצמי, אני לא... ואז גיליתי שיש איזו נקודה שאני צריך לחדד אצלי וללמוד אותה, וחשבתי מי במרחב הקרוב שלי עשה את זה, וסימנתי לעצמי שהיום, בעזרת השם, אני פונה אליו ואומר לו, אני צריך עזרה. עשות איזה תהליך. לא כזה דרמטי, כן? אבל תהליך, אני רוצה להתקדם בו. ומי שחושב שהוא יכול לעשות הכל לבד, אז הוא מדומיין, כן? עכשיו, נצלול פנימה, בסדר? זה השלב הראשון. השלב השני זה לקחת דף, בסדר? אתם יכולים לקחת את זה לעצמכם עכשיו, או לרשום לעצמכם. זה דף מאוד מאוד חשוב. הדף הזה, זה תניחו בצד, זה עבודה צריכה לעשות. עכשיו לוקחים דף. חלקים אותו לשלוש חלקים. זה יכול להיות שלוש דפים, אבל בגדול דף מחולק לשלוש חלקים. החלק הראשון, יורדים פנימה. מה אני רוצה להשיג? בסדר, אמרנו שאנחנו לוקחים שני דברים. מה אני רוצה להשיג, אבל אני כותב את זה באופן הכי חד, הכי מדויק, הכי ספציפי, הכי ניתן לכימות מבחינת כמויות ובזמן מסוים. זאת אומרת, ניקח דיאטה, בסדר? מכל חמישה מטרות או שתיים? לא, מהשניים שלקחתי. שניים שלקחתי. אני רוצה לרזות. זה בחמש הראשונות, מתוך החמש לקחתי שתיים, אחד אני רוצה לרזות. עכשיו בדף אני כותב, אני רוצה לרדת 5 קילו בחודש. את כל מה שאני רוצה, לקחתי מכל החמש האלה שתיים, עכשיו את השתיים האלה אני חייב לכתוב מה אני רוצה להשיג, אבל זה חייב להיות חד, ברור, ספציפי.
מקומט בכף ובציר זמן. ציר זמן פה הוא מאוד חשוב. אני אסביר למה. אנחנו בני אדם, כבני אדם אנחנו מתעייפים מאוד מהר. ואנחנו רוצים לנוח. החומר שלנו רוצה לנוח. וכשאני אומר אני רוצה לגמור את כל השס, התנועה הטבעית שלי זה ללכת לישון. כי זה אלפי דפים על אין סוף זמן, זה מעייף, זה מתסכל, זה גורם לי לבטלה גמורה. אבל אם אני אומר אני רוצה לסיים מסכת X או מסכת X שהיא כך וכך דפים תוך חודשיים, אני מבין בנפש שמה קורה אחרי החודשיים האלה? הולך לנוח. אז הגוף והנפש אומרים, אוקיי, עוד מעט תבוא המנוחה. אז אני מוכן לעבוד עכשיו. כי זה קצוב, כי זה תחום, כי יש לי יעד שאני יודע לשים על ה-V. אנחנו מאוד אוהבים לעשות V על יעד. אז השלב הראשון, מה אני רוצה להשיג, זה מסר חד, ברור. כן. אם זה משהו שבן אדם רוצה כל החיים. אין חיה כזאת. בן אדם רוצה לרוץ באופן קבוע. אין דבר כזה. הוא לא ירוץ באופן קבוע. כי אי אפשר להתחייב היום לעוד 50 שנה. כל אחד מבין בגוף שלו, בלפש לו, זה בדיחה. כי אתה לא יודע בעוד יומיים אם לא חלילה שובר רגל. ולכן אני רוצה לרוץ פעמיים בשבוע. יותר ספציפי, יותר מדויק, בימי שני וחמישי. הכי טוב בימי שני וחמישי בין 4-5. כמובן שאני מוודא שבשני וחמישי, בארבע וחמש, לא התחייבתי לדברים אחרים. אבל עדיין זה לא מטרה שאתה תשיג. אני כל שבוע רוצה. אני רוצה השבוע. לא כל החיים. שבוע, אני רוצה בשני וחמישי. אז אין לך מנוחה, אבל כל שבוע. לא, אבל שני וחמישי, אז אני יודע, כל שער השבוע אני יכול להיות בטטה. יש לי בסך הכל לעשות חצי שעה ביום שני, חצי שעה ביום חמישי. כשאני אומר כל החיים, כשאני אומר זה לא אמין, אני מבין בעצמי שזה לא אמין. אני צריך להיות מאוד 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 ממוקד, מאוד מצומצם. גם בגלל שעומס החיים שלנו כזה, שהרגשה שלנו יש לנו מלא מלא דברים לעשות בחיים. וכשאני מוסיף עליי עוד משהו מאוד מאוד כבד, שזה משהו כללי, מפוזר על כל החיים, אז זה רובץ עליי. אני רוצה לרוץ. מתי? 24 שעות ביממה. אז אני כל הזמן יש לי על הראש, כאילו אני רץ 24. לא, אני לא חושב על זה אפילו דקה נוספת. אני יודע שבין 4-5 ביום שני אני רץ. אז זה מאוד מאוד תחום לי. זה לא מעמיס עליי עומס של 24 שעות. זה, עוד פעם, זה לא המצאות שלי, זה פשוט התכנסות של עשרות ומאות מחקרים ולמידה על האדם. איך מחוללים שינוי. כמה שיותר ספציפי, כמה שיותר חד, כמה שיותר ברור, כמה שיותר תחום בזמן, זה עושה לאדם רוגע. עושה לאדם רוגע. כמה שיותר ספציפי. זה קומה ראשונה. עוד פעם, עכשיו, זה מאוד חשוב לכתוב את זה, זה מאוד חשוב לפרט את זה, זה מאוד חשוב להתרכז בזה, זה יכול לקחת זמן, אבל זה שווה כל רגע. מה בעצם הרב, אני כותב כאילו, מה האמצעים להגיע למטרה? לא, עוד לא. מה אני רוצה? זה גם אמצעים. אני קודם אמרתי, מה מלהיב אותי? מתוך 5 בחרתי 2. עכשיו, תפרט את זה. מה אתה רוצה? אתה רוצה לשתף לנו משהו שאתה רוצה עכשיו? אני? כן. אחד. לסיים את השס. יופי. לסיים את השס. זה לא מטרה. זה, אני רוצה לסיים את השס בזמן מסוים. אפילו אולי סיים את השס זה מילה לא טובה, אני רוצה ללמוד 2,711 דפים. כמה שיותר ספציפי. סיים את השס זה מילה מפחידה, כי אף פעם לא סיים את השס, נכון? כי יש לך גמרא, יש רש"י, יש תוספות, יש ראש, יש ריף. מה זה נקרא לסיים את השס? לא, אני רוצה לעבור, יותר ספציפי. אני רוצה לעבור על פשט המילים ב-2,711 דפים עם המטיבתא, תוך איקס זמן. ככל שזה יותר ברור, אני יותר מבין שאני יכול לאכול את זה. זה הגאונות של הדף היומי. אתה לא הולך לסיים את השס,
אתה הולך ללמוד דף ביום. פשט מילים של הגמרא. ואז אתה אומר, וואלה, אני מסוגל. כאילו, מה זה פשט המילים? אני לוקח ושילנת. בוא, 10 דקות, רבע שעה, דף קשה, חצי שעה. מה, אין לי חצי שעה ביום ללמוד דף? בטח שיש לי. ואין לי באותו יום אלא את אותו דף. אני לא מתפתה לדף הבא. רק דף. אתם צריכים להבין, כל גדולי ישראל, ככה נהיו גדולים בישראל. מזה שהם לקחו יעדים מאוד חדים וברורים, עצובים, ולא דמיינו דמיונות. כן, זה, דיברתי על זה איתכם, מאוד בולט, נגיד, חיים קניבסקי, זה דוגמה לשלטון מוחלט בתורה. אני אגיד לכם יותר, עזבו, רבן אמס, זה כאילו נשמע כזה מלאך כזה. אז אני אתן לכם דוגמה מהמורה שלי למתמטיקה. לא מלאך ולא בטיח. עמוס ברנס, אני מקווה שהוא חיים, אני לא יודע, זה, הוא היה מורה שלי למתמטיקה, לא למדתי ממנו כלום במתמטיקה, וזה גם בבגרות שלי ירד ככה. בגדול, המערכת היחסים שלנו הייתה שהוא נכנס לכיתה והוא אומר לי, גריינר, צא החוצה. זה בערך היה האינטראקציה שלנו ב... בשלוש יחידות במתמטיקה, שהם חלי, זה מה שהיה. הוא היה איש, כמו שמתמטיקאי צריך להיראות. קטן, משקף אופר, כאילו משקפיים תחתיות של ערק, מרובע, מדבר גם בקצב של מכונת הכתבה, מילה, מילה קצובה בצורה בלתי רגילה, ציני בצורה מחרידה. שתבינו, כאילו, זה היה, אני חושב שהיום זה לא היה עובר משרד חינוך, כן? פעם הוא אמר לחבר שלי, קום, תלך קדימה 10 צעדים, תפנה ימינה, תלך 15 צעדים, תושיט יד ימין אל ידית הדלת, תוריד אותה למטה, תדחוף את הדלת, תצא החוצה, תסגור את הדלת ותצא. אמרתי לך את זה בשפה ברורה ובצעדים פשוטים, שגם טיפש כמוך אני יכול להבין. לא נראה לי זה היה עובר משרד החינוך, אבל זה היה השפה הזו. עכשיו הוא אמיתי. מעניין איפה הילד היום? הילד היום בזכות זה עזב את הישיבה והלך לישיבה תיכונית אחרת וסיים בגרויות, והיום הוא בהייטק. יש לי איתו קשר עד היום, אין לזה, עם הבחור שלי כזה, עם הבחור, כן, בעל בעמיו, כשיש לנו יום הולדת, הוא נולד יום לפניי. אז כל שנה הוא שולח לי מזל טוב, אני כל שנה שוכח את הדבר הזה כמובן, אבל בזכותו אני גם יודע מתי יום הולדת שלי ובאיזה גיל אני נמצא. זה יותר רציני, בזכות זה. הוא עזב את הישיבה ו... פרח בישיבה אחרת. בכל מקרה, היהודי הזה, כמו כל מתמטיקאי, וזה אמיתי, זה הדבר היחידי שאני זוכר ממנו, באמת. הוא היה כל בוקר אחרי תפילת שחרית, לומד 5 דקות תנ"ך, 5 דקות משנה, 5 דקות גמרא, 5 דקות שולחן ערוך. 5 דקות, 5 דקות. הוא התחיל את זה כשהוא היה צעיר, בגילי ה-10, כשאנחנו, הוא היה מורה שלנו, כבר היה אותה נראה ככה למעלה מגיל 50. כל יום 5 דקות, 5 דקות. ואמרנו, תשאלו אותי שאלות. ואז הבאנו יום אחרי זה ספרים מכל המכלול, והוא ידע. הוא פשוט ידע. מ-5 דקות, 5 דקות, 5 דקות, קצוב, מדוד. אז לא צריך 5 דקות, 5 דקות, כן? זה לא בלבטי. אבל צריך להבין שכשהמטרה היא מאוד ברורה, מאוד קצובה, מאוד חדה, יש לי יכולת להכיל. שלב הבא, החלק הבא של הדף, מה אני אצליח, אשיג, אקבל, אם אני אצליח לעמוד במשימה. הגדרתי 2 משימות, עכשיו אני צריך לחשוב איך אני ארגיש שאני אעמוד במשימה. מה אני אשיג בחיים שלי בזכות שעמדתי במשימה. איך זה ישפיע לטובה לסביבה שלי,
בזכות זה שאני אעמוד במשימה. מה אני אגלה על עצמי שאני מסוגל, שיש בי, בזכות ההגעה ליעד? זה ארבע שאלות שאדם חייב לעמוד עליהן ולכתוב אותן, לכתוב את התשובות, וזה צריך להיות ארוך, זה צריך להיות מפורט, זה צריך להיות אינטימי. לדמיין לעצמך שאתה כבר עמדת במשימה, בסדר? בוא ניקח את הדוגמה הזאת. עמדת במשימה ועברת על 2,700 דפי גמרא פשט. איך תרגיש? מה תשיג בחיים שלך בזכות זה? מה הסביבה שלך נתרמת בזכות זה? מה אתה לומד על עצמך בזכות ההגעה להישג? ואתה כבר צריך לדמיין לעצמך, בשביל להגיע, בשביל התשובות האלה, אתה צריך לדמיין לעצמך את ההגעה ליעד. איזה סיום אתה עושה? מי נוכח בסיום? איזה כיבוד יש בסיום? מתי זה קורה? ביום, בלילה, באיזה תאריך, באיזה מקום? את מי אתה מזמין? מה הדבר התורה שאתה אומר? לא, לא צריך לדבר תורה, אני צריך להכין את התורה שלם, אבל למי אתה מודה? תדמיין לעצמך. אתם לא יודעים כמה זה עובד. אנשים פשוט משנים את החיים שלהם בזכות התרגיל הזה. הרבה מאוד אנשים שמצחו בקריירה חדשה. אתם יודעים, הקריירה חדשה, אתה צריך הכרה, אתה צריך זה, אם זה, אתה לא שכיר, נגיד אתה עצמאי. אחד הדברים הראשונים, שהיום כבר פחות עושים את זה, כי זה פחות מקובל, אבל אחד הדברים הראשונים שהיו מלמדים אנשים שפותחים עסק, זה להדפיס כרטיסי ביקור. תדמיין את הכרטיס ביקור שלך, מה כתוב עליו? איך הוא נראה, איך הוא מצויר? ואז מה זה מחולל בך? זה תגיד, אדם רוצה להיות, סתם אני אומר, להיות נגן מקצועי, קלידן מקצועי, או תופים, או גיטרה. תדמיין מה הכרטיס ביקור שלך, איך היומן שלך מלא ואתה צריך לדחות חתונות. מה קורה על הבמה שם? מישהו רוצה להיות סופר סתם? תדמיין את המעמד הראשון שלך בסיום כתיבת ספר התורה הראשון. איפה זה קורה? כמה כסף הרווחת מזה? כמה זמן לקח לך? כן. כמה שיותר לדמיין מה קורה כשאתה מצליח במשימה. מה? זה כבר שם אותך, בסוף, כשאדם יכול לדמיין משהו, זה כלל ידוע, גם בתורה וגם בעולם החיצוני, כל מה שאתה מסוגל לדמיין, אתה מסוגל לעשות. עיוור מלידה לא יכול לדמיין צבע. אין לו את זה. לא קיים אצלו בסל הכלים שלו. זה לא יעזור. אם אתה יכול לדמיין את עצמך עומד, ועושה סיום שס, זה אומר שאתה יכול לסיים את השס. זה הכלל. אדם, לדוגמה, שהוא לא יודע קרוא וכתוב, אדם שהוא, יש לו חוסר יכולת שכלית, הוא לא יכול לדמיין את זה. זה לא קיים אצלו במערכת, לסיים את השס. אם אתה יכול לדמיין, וככל שאתה מדמיין את זה יותר, זה מניע בך את המוטיבציה הפנימית. כלומר, זה כבר שם אותך שם. אתה רק פרקטי צריך להגיע לשם. אבל אתה כבר שם, אתה מונח שם. כן, דברי המדרש על יעקב אבינו, שקדוש ברוך הוא אומר, על סולם יעקב, עלה ואין לך ירידה, ויעקב לא האמין ולא עלה. כלומר, ההתחלה הבסיסית של היכולת לעלות בסולם ולהתקדם היא האמונה שלי בדבר. האמונה שלי בדבר, שוב, היא תהיה אמורפית, כזה מרחפת, היא לא תתקיים, זה לא נקרא אמונה. צריך ציור. צריך ציור. ככל שאדם מצייר את זה, זה שם. עכשיו יש פה חבר'ה שמתלבטים, אם שנה הבאה הם מצטרפים,
ללימודי רבנות מסלול של שבת. הרתיעה של האנשים בעיקר, זה מיישבר באמצע. זה מלא להצליח, מלא לדעת. אז בוא תדמיין לעצמך, יושב בהיכל שלמה ונבחן. אתה לוקח מבחן, עכשיו, לוקח מבחן. ואתה אומר, אוקיי, את זה אני יודע, את זה אני יודע, את זה. אתה כבר מדמיין לעצמך, את זה אתה יודע, את זה אתה יודע, את זה אתה יודע. זה פשוט, זה ברור, את זה אני יודע. אני מצליח לענות על כל השאלות. אז אתה כבר שם. יש אנשים שאפילו מגדילים לעשות, והם אפילו קונים דברים, כן, נגיד, קנה עת, שבעת הזאת אתה נבחן. כמו הסגולה עם אותלית. כן, כן. זה סגולה לבנות, אז אנשים פה לא מכירים. שבנות שהן לא צריכות להתחתן, אומרים להם, תקנו את הטלית לחתן. תתחילו לעשות דברים מעשיים. בסוף הדמיון, הוא מניע הכי גדול של המציאות. יש סיפור כזה על סוכן מכירות אחד שטס לתחרות, ואז יוכל מקבל כרטיס לטיסה, אז הוא קונה רק לכיוון אחד, הוא טוב שהוא ינצח. הוא ינצח, אנחנו טוב. כן, יש אנשים ברזלבים שככה מגיעים לאומן, אתה יודע. באים לנמל תעופה עם מזוודות, רואים, יהיה לי כרטיס, ואיכשהו יש להם כרטיס, לא יודע. לא, איך שהוא אמרה, מבקשים מהנשים. אפשר להגיד, אין בעיה. אין בעיה, אבל הוא יטוס לאומן. עכשיו, אם אתה יושב בבית, אתה אומר, יאללה, אולי כן, אולי לא, אז אתה לא תטוס. אם הוא בא עם מזוודות, והוא אמר לאשתו, שלום, אני אחזור אחרי ראש השנה. ועוד שנייה ראש השנה, וזו התעופה, הוא לא יכול לדור שם. אז הוא יעשה את הכל, לא משנה אם זה בסגולה או במאמץ, זה בהשתדלות. אז אתה תהיה מוכן להתבזות, בסדר? אבל אתה תטוס. עכשיו, אז אני לא אומר, אבל בסוף, כאילו, אתה תגרום לעצמך להיות שם. עכשיו, הכי קל זה להסביר למה לא הצלחתי. אבל אז לא הצלחת, זה לא משנה הסברים. העולם, בסדר? לא מכיל בני אדם שיש להם הסברים למה הם לא עשו משהו. זה לא מעניין אף אחד. קבעת תור לרופא ולא הגעת. מהסיבות הכי טובות בעולם, הרופא לא יקבל אותך נקודה הסוף. זה לא מעניין. וזה נכון בכל... הלכת לאוניברסיטה, נרשמת. לא הגעת למבחן, מהסיבות הכי טובות בעולם. לא תיבחן. אז יש מועד ב', לא הגעת גם למועד ב', אז לא תעבור את הקורס הזה, תעשה אותו מחדש. אבל יש לי הסברים. זה לא מעניין הסברים, אף פעם. בסוף בן אדם יהיה בגיל 60, רווק, ערירי באיזה בית, הוא יסביר, תשמע, ולא זה, ואז הייתי אסור. זה לא מעניין, בסוף אתה רווק. אנחנו צריכים לברוח כמו מאש. מלהסביר למה לא הספקנו ולא הצלחנו, כי זה לא מעניין. זה גם לא משרת שום דבר. זה לא משרת. יש לכל אחד אין סוף הסברים למה הוא לא עשה משהו. אם מישהו חושב שגדולי ישראל יהיו גדולי ישראל בזכות זה שהיה להם אבא רב וכסף ובלי דאגות, אז הוא מבולבל על כל הראש. כל גדולי ישראל סבלו את כל הצרות שאתם סבלתם וסובלים, והתענו בכל העינויים, רק לא נתנו לזה לשבור אותם. אני לא מכיר אף גדול בישראל שלא עבר עוני וצער ומחלות וחוסר חשק. כולם עברו את הכל, רק הם פשוט לא נתנו לזה להגדיר אותם. היום, בעזרת השם, בערב, בלי נדר, נדבר, נסחל מוסר על הרב מרדכי אליה. יש בן אדם ש, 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 שמסלול החיים שלו היה כל כך מורכב כמו של הרב אליהו, יתמות בגיל 6, אין אוכל בבית, מסתובב ברחובות, מוכר חומוס כדי שיהיה פיתה בשביל לאכול, בלי אבא, בלי קשרים. זה היה התחלה, כן. סוף חייו, כל הגוף שלו היה חולה, בשנתיים, שלוש האחרונות, אבל הוא לא נתן לזה להגדיר אותו.
ובאמצע עוד מיליון ואחת דברים. הרב עובדיה, עד גיל 28, עד שהוא נהיה, הלך לקהיר, להיות הרב של קהיר, לא היה אוכל בבית. פיזית, לא היה אוכל בבית. עוני וחרפה, חרפת רעב ממש. עכשיו, זה לא רק אצל גדולי ישראל, אצל כל האנשים. כל אחד יודע שאנשים שהם ככה, אנחנו מגדירים אותם כמצליחים, זה אנשים שכבשו בעשר אצבעות את חייהם ולא נתנו לדברים להגדיר אותם. הרב, כל הסיפורים האלה, הרבנים שכבר מגיל שמונה היו, זה לא... לא. יש. אנשים שאגב מבילנה אוגצ'ובר שבאמת היו גאוני עולם עם קישורים שאתה... אין, זה מתנת שמיים. רוב גדולי ישראל היו אנשים סטנדרטים. לא, זאת אומרת, זמן אוירבך לא היה גדול הדור בגיל 10. ויושב לא היה גדול הדור בגיל 10. זה אנשים שעבדו מאוד מאוד קשה, התאמצו, ניצלו את הזמן. גם ביל גייטס לא נחשב איזה מטאור שונה מבחינה השכלתית, פשוט היה עם אומץ והיה מוכן להשקיע, והיה לו מוטיבציה מאוד גדולה. והוא לא נבהל מכל מיני מילים שאמרו לו, מכל מיני חולשות שהחלישו אותו. אנשים שעבדו קשה. הסיפורים הגדולי ישראל הם ברובם שקר. במקרה הטוב הם הגזמה. זה לא נכון. להפך. החזון איש ידוע שהוא היה אדם מאוד מאוד בינוני. הנציב היה אדם מאוד בינוני עד כדי כך שההורים כבר שקלו להעיף אותו מהתלמוד תורה, כי אין מה לעשות עם הבחור, עדיף שיתפרנס בתור סנדלר. וגדולי ישראל סיפרו על עצמם, מהרב שיק ועוד. וזה לא רק בתורה, אני אומר, זה בכל תחום. אנשים עובדו מאוד מאוד קשה בשביל להגיע להישגים שלהם. טוב, אז, אחרי שמיליתי את השלב השני, עכשיו מגיעים לשלב השלישי, מה חייב לקרות כדי שאני אעמוד בתוצאה? מה חייב לקרות כדי שאני אעמוד בתוצאה הזאת, בהישג שאני רוצה? מה חייב? הכוונה היא שאני כותב רק מה שחייב לקרות. נניח, אם אני רוצה לסיים את השס בפרק זמן X, אז מה שחייב לקרות, לדוגמה, זה שאני אלמד. אז כמה ומתי? לא מילים כמו אני אשתדל, אני אתאמץ, אני אקבע חברותה. חברותה זה לא חייב לקרות. יש הרבה אנשים שלומדים בלי חברותה. מה חייב לקרות? יהיה הכי הכי ספציפי, הכי מדויק. מה בלי זה לא יהיה? כי אם אתה תעמיס מלא דברים, עוד פעם אתה תתעייף עוד לפני שהתחלת. נניח, מה חייב לקרות כדי שאני אקום בבוקר בשבע לתפילה? שאני ארצה. לא, גם אני לא רוצה, לפעמים אני קם. שאני אשים שעון מעורר, נו, באמת, זה לא... שאני אלך לישון מוקדם, כל אחד מבין שזה גם לא נכון. זה לא ראה. אז מה חייב להיות? מה חייב לקרות? מה אני חייב לעשות? לא מילים באוויר. שאני אשתדל, שאני אתאמץ, זה לא... המילים האלה הן חשובות, אבל הן לא מה שיגרמו לי לפעול, כי אז אני לא יודע מה לעשות עם זה. כשאני אומר, טוב, אני אשתדל, זה מתכון בטוח לזה שאני לא אקום לך. אין לי מה לעשות עם המילה הזאת שאני אשתדל. זה לא מעשי. אז מה לקום? לא יודע, אתה יודע בעצמך. כל אחד שישב אותו, אני אומר לכם, זה לא שאלון ביעף. זה שאלון מאוד מאוד קשה לעבוד עליו. כי זה שאלון שמכריח אותי לעמוד מולי ערום. באמת ערום.
כי עוד פעם, מה הסיבה שאנחנו... כל אחד פה כמה דברים שהוא רצה במהלך החיים שלו ולא קרו. והוא רצה ולא קרו. והוא רצה ולא קרו. עכשיו אני אומר לכם מה המפה, למה המוח שלנו... עוד פעם, המוח שלנו מקודד לעשייה. צריך להכיר את מבנה המוח. המוח שלנו מבין פקודות. הוא לא מבין לא, הוא מבין כן. ככה המוח עובד. ככה אגב הסקרים, שימו לב, סקרים, הרי למה אין בהם אמון? כי הם מוטים, הם מוטים מכוח השאלה. אז בעצם מי שיקרא טוב סקרים, כמו שאנשים שעושים איזה, עשו חקר על המוח, אז המוח מקודד למה כן לעשות. אבל עשייה, מילה כמו להשתדל, זה לא מילה שמפעילה את המוח לעשייה. כי היא אמורפית, היא אוורירית, מה זה להשתדל? מי מגדיר מה זה השתדלות? אז המוח לא יודע לעשות עם זה כלום, אז הוא לא עושה כלום, הוא מאפסל את, את המשימה הזאת עוד פעם בבוידן. וזהו. אז מה חייב לקרות? וזה צריך להיות פעולה מדויקת בזמן מדויק. שוב, אם אני רוצה שזה יקרה, לא רוצה שזה יקרה, אני אמרח את זה עוד פעם. שוב, לא יקרה את זה שום דבר. כל החיים, אני אמרח את עצמי. חבל. מה, מתי? זה שפת הפעולה של המוח. עוד פעם, זה מאוד מאוד, השאלון הזה הוא שאלון קשה. מי שנכנס אליו ברצינות, א', הוא ירוויח הרבה, אבל זה שאלון קשה. את הדף הזה, עם שלושת החלקים, אתם צריכים לשים במקום מאוד מאוד בולט לכם, ידוע לכם, ולקרוא אותו. למה? כי אני צריך כל הזמן להתניע את המוטיבציה שלך. וזה קשור לנקודה האחרונה, וזה שמי שרוצה באמת לעשות ולהצליח, הוא חייב לקחת לעצמו מאמן אישי. מאמן אישי זה יכול להיות חבר, זה יכול להיות רב, זה מישהו שיש לך כבוד אליו. זה כאילו הכותרת של הכל, הכותרת גג של הכל, שום דבר לא יזוז. אם אתה לא תיקח לעצמך מאמן אישי. למה? כי אין חבוש מתיר עצום בית האסורים, נקודה סוף. אני משוחד, אין אדם משים עצמו מרשע, כל מה שחזל אמרו כל הזמן. אגב, תשימו לב, כל האנשים הכי חשובים, הכי מצליחים בעולם, יש להם מאמן אישי. כל הספורטאים, יש להם מאמן אישי. כל האומנים, יש להם מאמן אישי. כל המנכ"לים, היום, אגב, בבתי ספר, כל המנהלי בתי ספר, יש להם מנהל, שהוא מבוגר מהם, בעל ניסיון מהם, שהוא מאמן אותם, שהוא בא פעם בשבוע אלינו לבית ספר, והוא, הם נותנים לו דין וחשבון. בכל המנהלי, סיפר לי חבר שלי שמנהל אגף ברפאל, שהם רציניים יושבים שם, אחראים על פרויקטים במאות מיליוני דולרים. יש להם כל שבועיים שיחה עם המנטור שלהם. שבו הם נותנים לי חשבון, שואלת להם שאלות נוקבות. כי ככה אנחנו בני אדם, ואנחנו צריכים מישהו ש... כן, חב"ד זה נקרא משפיע. ובעולם החיצוני זה נקרא מנטור, מאמן אישי, לא משנה איך אתה קורא לזה, מה השם של זה. העיקר זה בן אדם שמולו אתה עושה את הפנועה, את הפעולה הזאת. את התנועה הזאת. אפילו את הדף הזה, בסדר? אנשים, רוב האנשים לא יעשו עם זה שום דבר, כי הם לא יצטרכו להגיד למישהו, עשיתי. כי זה מעייף. כי זה שאלות נוקבות. כי זה... אני אדחה, כן? יש לנו נטייה כזאת לדחיינות. מחר, מחרתיים. אם אני יודע שמחר אני צריך להגיש את זה כתוב, או להגיד למישהו שעשיתי את זה, אז אני אעשה את זה. כך זה בחיים. המנטור, המנטור אמר מאמן אישי, זה לא יהיה בסוף, צריך להראות לו את הדבר. לא חייבים להראות, אם אתה לא רוצה להראות, אבל עשיתי. הוא ידע לשאול את זה, צריך להיות מישהו שגם סומך עליו וגם מאמין בו, וגם יש לך מה לקבל ממנו, שידע לשאול את השאלות הנכונות, איך להוציא אותך מאזור הנוחות שלך ולהפעיל אותך. זה... כל העולם היום נמצא במקום הזה. שאנשים מבינים שלבד
הם לא יכולים. כל התנועה אתה עושה לבד, אבל אתה בסוף צריך מול מישהו. זה, הטופ של זה, זה אשתך. אם מישהו יש לו זוגיות כזאת, שהיא, מה שנקרא, זכה עזר, לא זכה כנגדו, אז המנטור הבסיסי זה האישה. ולאישה זה הבא. זה הכי טוב. רוב הקשרים הזוגיים לא כאלה, אבל בגדול, בואו נלך עכשיו, כשאתם עדיין לא נשואים, אז במרחב הזה תמצאו מישהו שאתם נותנים לו דין וחשבון. זה משנה את כל המציאות. כי גם אם אתה עכשיו מתלהב ותכתוב את זה ותעשה את זה, יהיה נקודות חולשה, יהיה רגעי חולשה. צריך גם לעבוד על איך מתמודדים עם חולשה. דיברנו על זה בשבוע שעבר, הטיית החשיבה, הכל ללא כלום. גם מזה צריך להיזהר, זה מלכודת מוות, הכל ללא כלום הזה. ואז שיש לך מנטור, עוד פעם, צריך לזכור שכל תוכנית אנחנו רוצים לממש אותה במקסימום שאנחנו יכולים. אבל המקסימום הוא לא 100%, אנחנו לא ריבונו של עולם. אנחנו לא ריבונו של עולם. טוב, שאלות על זה? אבל החיים האלה שהם מקודדי תוצאה. כן. הם לא, זה כאילו, מה עם הדרך? אבל זה לא חיים שלמים. אבל זה כאילו רק התוצאה, כל הזמן, רק התוצאה, רק הדמיון של מה שאני הולך להגיע, ואז אני... בנקודות מסוימות בחיים, בוודאי. אי אפשר, מה הדרך, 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 זה אני אגיד לך את זה בצורה בוטה. לא התוצאה, אלא הדרך, זה הרבה פעמים שס של יצר הרע של בני ישיבות. העולם, סליחה, באמת, הוא ממוקד תוצאה. אתה לא יכול להגיד לאשתך, אני אוהב אותך, לבוס, אני רוצה להיות נאמן, בישיבה, אני רוצה להיות תלמיד טוב, אבל בפועל, אני בהשתדלות. זה לא עובד. בסוף ההשתדלות צריכה להרים תוצאות. וצריך להגיד את האמת. תוצאות של רוב האנשים בעולם הכללי, ובישיבות בכלל, הן עלובות. אין בוגר שיוצא מהישיבה ואחרי חצי שנה מדבר איתי ואומר, תקשיב, קולט שלא עשיתי כלום. לא משנה אם הוא עשה או לא עשה. ביחס לעולם בחוץ, פתאום מבין שהוא לא עשה כלום, בזבז את הזמן, בלבל את המוח. הרי דקה אחרי שאתה יוצא מפה, אתה קם כל בוקר כמו פנתר. ואתה נותן עבודה ותפוקה מהבוקר עד הלילה בלי לישון צהריים, בלי לשחק בפלאפון, ואתה נותן עבודה. ואז אתה אומר, יאללה, מה עשיתי בישיבה? אני בעד תהליכים ובעד דרך, ואני מדבר על זה בלי סוף בישיבה. אבל בוא לא נבלבל את השכל. בסוף צריך לתת תוצאות, נקודה. העולם שייך לתוצאה, אין. העולם לא עובד בצורה הזאת. מי שחושב ככה, הוא מסכן, הוא יהיה רווק, אומלל, יאסוף כסף בתחנה המרכזית. העולם לא עובד, אני בדרך, אני בהשתדלות, אין דבר כזה. בסוף כל מי שהיה פה לוחם, היה צריך לעבור את הקיר, היה צריך לעבור בוחן מסלול, לא להגיד לה, תשמע, מפקד, אני, בעזרת השם, אני, זה עוד יקרה, לא חביבי. זה לא יקרה, אתה לא תהיה לוחם, נקודה. אי אפשר כל היום למרוח את החיים בהשתדלויות ובדרך. זה אחד משברי האמון הכי גדולים בעולם הישיבה, עם עולם הישיבות, זה החינטרוש הזה. זה הקשקוש הזה, של אנחנו בדרך, אנחנו בתהליך, אנחנו בבנייה. חלס, כאילו זה מילים נכונות של השבוש, בחודש הראשון בשיעור א', בכסלו של שיעור א', כמה אפשר להגיד את המילים האלה? כמה אפשר? בן אדם עומד בסוף שיעור ד', בסוף שיעור א', והוא, אני רוצה, אני בדרך, אני... וזה הבאה חלמונית, שבסוף אתה אומר, רגע, מה קורה בסוף? כלום ושום דבר. כלום ושום דבר. שאתה יודע באמת בפועל, שבעולם, ביקום המקביל,
בחור כזה שעכשיו הוא נמצא באוניברסיטה, הוא עובד. בחור כזה שנמצא ב-8200, עובד. בחור שנמצא עכשיו בהייטק, עובד. כמו חמור. איפה רואים את זה הכי הרבה? זה כשהנשים של הבעלים, האברכיות, מתקשרות עליהן תוסכלות. לא רק מבעל. כל הארץ. שהיא כבר קמה ב-5:30, אחרי ברכת השחר, נסעה ללימודים שלה, וב-9 מתקשרת, היא שומעת בעלה מדבר מתוך הפוך. זאת אומרת, מה התחתנתי? בבון, עם ילד? היא כבר סיימה יום לימודים, חזרה הביתה, עשתה כביסה, תלתה כביסה, הורידה כביסה, קיפלה כביסה, והבחור מתנהל לו איתו, יש לו סדר צהריים, שעה פה, אחר כך הוא קופץ הביתה קפה, אחר כך הוא מדבר עם חבר בחוץ, בפרגולה. רבותיי, זה לא נורמלי, זה עולם לא נורמלי. אני יוצא לי עכשיו שכנים שלי. שיעור ה. אני אומר לכם, ואני לא, אני מניח שזה אותו דבר גם במקומות שאני לא אומר. זה לא עולם נורמלי. בשום עולם נורמלי, אנשים לא יושבים שעות ומלהגים על החיים ועל כלום. אין דבר כזה בעולם. אין דבר כזה בעולם. אין. זאת האמת. אפשר למרוח את החיים. הרב דרוקמן, שיהיה בריא, בן 89. עבר צנתור. מה אתם חושבים שעושה דקה אחרי שהתאושש? פגישה, עבודה. אין בעולם חיה כזאת. זה לא עובד. זה כאילו נראה לי מה ש... זה קצת קשה לקבל את ה... למה זה קשה לקבל את זה? הופכים לטבוע באטמוספירה. התרגלנו למערכת הזאת. זה מלא... זה מלא... זו האמת אבל. חיים עמל, עמל... חברים, העמל והעשייה זה הדבר היחידי שמשמח את האנשים. שיהיה לכם ברור. כל האנשים שלא בעשייה הם בדיכאון. תבדקו בעולם. מה משמח אותך? שאתה עובד? אז למה בישיבה זה לא מתנהל ככה? כי בישיבה יש לנו אורך רוח, אנחנו אנשים טובים. לא, אני מדבר מבחינת לא האנשים של הישיבה, אלא... במנגנון הזה של הישיבה. להגיש פה פרויקטים. כי אם אנחנו נעשה את זה, אף אחד לא ילמד פה. זאת האמת. נכון, הכריח את הלמוד גמרא, אז יש לך בעיה לטובה מהגמרא. לא בגלל זה שיש לך בעיה לטובה. לא, לא בגלל זה. לא בגלל זה. בגלל שהמורים שלכם היו על הפנים, והיו אישיויות נוראיות, והם בעצמם לא למדו גמרא, חוץ כשהכריחו אותם בשביל ללמוד איתך, אז זה לא אמין. זה לא אמין. אין שום... אף בן אדם... בטכניון, לא מסיים את הטכניון, אומר, יאללה, אני לא רוצה לראות בחיים שלי יותר את הנושאים האלה. לא, הוא מתאהב בחומר. כי הוא מתאמץ עליו. כי הוא מעריך אותו, כי הוא משיג אותו. אם המרצה לא מגיע, הוא מתבאס. הוא מפסיד את החומר. הוא מתאמץ לא להפסיד. אדם פה, שיעור, שיעור, אני בא, אני לא בא, אני בא, אני מקשיב. אם אני לא אומר לכם לבוא עם דפים, רוב האנשים מגיעים סטודנט, תקשיב, נכנס באוזן אחרי זה, אז שכחתי אחרי 5 דקות מה בכלל דיברו איתי. סתם, אני מעביר פה עוד איזה שעה ש... אני זוכר שפעם הרב ויצמן ביקש ממני להעביר שיעור במעלות. לפני כמה שעה, אני הרבה שנים התנגדתי, בסוף נשברתי, אמרתי, יאללה, בסדר. באתי לשם, זה היה... ביקש ממני בסדר צהריים. באתי... 4 שיעור בבית מדרש הישן. 3/4 ישיבה נכנסה לשיעור. דברתי עם שיעור, אני יכול לתת את השיעור, תולדות הבעל שם טוב. זה כאילו עמוד שעוד בחסידות. סיימתי אחרי 5 דקות, אמרתי להם, אוקיי, יש שאלות? אף אחד לא היה שאלה. עכשיו כולם, שם הם כאילו עצמם, באים, מחשבים, מקלידים וזה. אחרי 3/4 שאלות, אף אחד לא שאלה. אז לי יש שאלה. אני אומר, השאלה, אמרתי להם, תגידו לי, למה באתם לשיעור? אני לא אוהב את השאלה. אמרתי, למה נכנסתם לשיעור? אני אסביר לכם את השאלה.
יש שם משיעור א' עד שיעור, לא יודע איזה שיעור, עשו לשיעור. אמרתי, אתם לא מכירים אותי. אתם לא יודעים איך אני מעביר שיעור, זה מעניין או לא מעניין. לא בטוח שזה מה שאתם צריכים עכשיו, או רוצים עכשיו ללמוד, אתם לא טובה השם טוב. ארבע אחרי צהריים, סדר צהריים, לכל אחד יש את התוכניות שלו, מה הוא לומד. למה נכנסתם לשיעור? עכשיו מישהו אמר, תלו שלט. אמרנו להיכנס. קיצור, זה כמו לונה פארק. אין שום הכוונה, שום סיבה למה אני עושה משהו. אני אחסק תפוחי אדמה. אחרי שיעור, ניכנס. וגם, אז מחר, אני בדיוק עכשיו, בא לי לשתות קולה, אז גם אני לא אכנס לשיעור, כי ממילא נכנסתי בלי מטרה, אז אני גם לא אבוא לי מטרה. כלום, סתם. למה אני עושה את מה שאני עושה? למה אני פה? ואם אני לא צריך להיות פה, שלא יהיה פה. אדם, בסדר, לא מחויב לכלום. חוץ מלעצמו ולגחמות שלו. זה אסון. אי אפשר ככה לנהל עולם, ואי אפשר להתקדם בשום מקום. כל אחד מבין, כנים, כן. עכשיו אנחנו יכולים לעשות הרבה יותר ממה שאנחנו. עכשיו, הנתון הוא שאתה עכשיו בשיעור ד' בואכה שיעור ה', אתה במסגרת ההסדר. טוב, לא טוב, לא מעניין. זה המסגרת שבחרת בשיעור א', נתקעת איתה, במרכאות, עד סוף שיעור ה'. או שתשכנע את הצבא שאתה ממש לא צריך להיות פה והם כזו השני. אבל אם אתה פה, פה הכוונה היא במסגרת הזאת של עולם ישיבות, לא משנה איפה, פה. אז אדם נורמלי מפיק את המיטב במה שהוא נמצא בו. אתם לא צריכים שתנסים לכול עכשיו? יש לכם מיליון תוכניות, הגעתם למלון, יש שם, מה זה מיטה נוחה? פה יושב כי אביתיה. עכשיו אתה במיטה מתאשפז שבוע. זה נורמלי. זה נורמלי כי המיטה נוחה. אבל אני רוצה להרוויח, אני רוצה לראות עולם, אני רוצה לעשות דברים, תכננתי, קניתי כרטיסים לפה, עשיתי שם. עכשיו הגעת למסגרת הזאת, נתקעת במסגרת שנקראת ישיבה. אין מה לעשות, אתה פה עכשיו. טוב, זו מסגרת שלא חוזרת. כל אחד מבין שברגע שהוא סוגר את הדלת מהישיבה, לא יהיה לו את הסיטואציה הזאת. אז כל מה שאתה רוצה להרוויח בחיים, זה לא הזמן. מה בן אדם אומר? טוב, אני תקוע פה. בוא אני כבר אנסה לעשות כמה שיותר דברים. אז אני אעשה רישיון, ואני אעשה, ויש למד בגרויות, ופסיכומטרי, ואני גם אעבוד קצת, וגם אני אולי אטוס לחו"ל, ואני אשלים את כל הסדרות שלא הספקתי כשהייתי בצבא. זה לא הזמן. ככה לא מתנהל אדם נורמלי. אדם, אובייקטיבית, תוכנית, אתה כבר נמצא במקום, אתה יכול להרוויח, אלא כדומה, שמע, אני לא מעוניין להרוויח מפה כלום, אין לי מה להרוויח, אני לא אשים לי פה שום דבר, אז אני יכול להבין. אבל אם בן אדם אומר, שמע, זה יקר בעיניי, לא יהיה לי את זה יותר. אני אמרתי לכם על עצמי, אני דברים שלא למדתי כשהייתי תלמיד, אני מצטער עליהם עד היום, מצטער עליהם עד היום. כי אין מה לעשות. כשאתה נמצא בעולם של ישיבה, זה באמת עולם שהוא לא חוזר. סתם עבודת מידות, חיבור לאידיאלים. אפילו לימוד דברי סתם, יש הרבה אנשים מבוגרים, והם מתארחים אצלי בשבת. ואנחנו שרים שירי שבת, ושרים כל מיני שירים אחרים, ואתה רואה ש... אני כבר לא בישיבה, אני לא מכיר שירים. אתה, איפה שאתה מסיים את הישיבה, שם נגמר כל המיטה שלך. אז אפילו זה אדם מכיר שירים, מכיר תרבויות, מכיר עולם שלם של אנשים. אין שום מקום בעולם, בהמשך, שבו אתה מתוודע בצורה כל כך עמוקה לאנשים אחרים, לעולמות אחרים, להיפגש עם עולמות תוכן. לפגוש תרבויות, לפגוש סגנונות. אין בחיים.
אבל אם אתה נשאר בתוך עצמך, תקוע בעצמך, ברחמים עצמיים, כל הזמן, רק מתי אני בורח, אז אתה מפספס, כאילו כן, נכון. כן. בסוף אם בן אדם באמת באמת עושה את הכל, באמת עושה את כל העבודה מהגע והכל והכל, אז כל דבר שהוא רוצה לשנות בחיים, הוא יכול. חוץ ממה שהשם החליט שלו. אז זהו, אז איפה זה נכנס, מה? אין, אז לא משנה עכשיו, אתה, כיוון שאתה, אני מקווה שאני, אני לא מעליב אותך. כיוון שאתה לא נביא ואין לך ארוך הקודש, אני לא מכיר כאלה. אין לו דוגמה טובה, אין לו. לא יש. אז... ספציפי. אז בגדול, למי שאין, כמוני, אין לו רוח הקודש, אז אני צריך לפעול במקסימום שאני יכול לעשות, והשם ברחמיו הוא... מה שהוא רוצה זה מה שיקרה. אבל אני לא יודע. ולכן הכל פתוח בעיניי. הכל פתוח, הכל אפשרי, כן. אבל איך אפשר לדעת שבאמת עשית את המקסימום וזהו, וזה כבר השם החליט? וזה יש. המנטור הזה שיגיד, שמע אחי, בוא. לא, זה גם לא שאלה של איך אני יכול לעשות את המקסימום, זה גם השאלה היא, עוד פעם, מה המרחב הכללי? זאת אומרת, לפעמים אני עושה דברים, והמחיר שאני משלם בביטורים האלה, הוא לא שווה את זה. בסדר, אתה יודע, אבל... אני אומר, אני רוצה רופא ואימא. אבל בשביל זה הוא עושה 7 פעמים פסיכומטרי, והוא בא בגיל 35 עוד לא יתקבל, אז בוא, אז אתה כבר תקעת את החיים שלך יותר מדי. אז זה לא רלוונטי. בסדר, זה לא רק השאלה איך אני יודע עשיתי הכל, אלא השאלה היא אם אני שמח, אם אני, יש לי עוד דברים אחרים, שאני עכשיו הרקתי את כל החיים שלי בשביל משהו מסוים. אז יגיד לך, אמן, תרוצמה, אחי, זה לא... בוא. עשה משהו ליד. עוד שאלות? איפה המקום כן להתרכז בדרך ולא בתוצאה? כי הרבה פעמים אתה מנסה להגיע למשהו, התוצאה לא מגיעה, אתה יחס תסכולים. א', תסכולים זה לא דבר רע. זה לא מחלה ממארת, צריך לברוח ממנה. מותר לבן אדם להיות שבור ולהיות תוסכל, וזה בסדר גמור. כל זמן שהוא לא נהיה עצוב מזה, כן, ההבדל בין עצבות לבין שברון לב, כמו שאומר רבי נחמן. אדם טוב שיהיה בשברון לב. שברון לב זה מה שמניע אותך לפעולה, והעצבות זה מה שתוחף אותך לתוך המידה. בסדר? אבל שזה יש את המנטור שאומר לך, תשמע אחי, אתה זה. אבל אני אומר, תרשו לי להיות שיפוטי רגע, אתם מכורים לדרך, לא מכורים לתוצאה. תתחילו להיות מכורים לתוצאה, אז אני אעביר לכם שיעור על תירגעו. אני לא רואה שאני צריך להעביר פה שיעור על תירגעו, אל תשעטו. הרב חלפ אומר לבן שלו, אנחנו צריכים להיות כסוסים הדוהרים למלחמה שאין לנו אלא הניצחון. ככה הרב חלפ אומר לבן שלו. בואו נגיע לשלב הזה. אל תדאג, זה השיחות הכי קלות. אנחנו תנוחו קצת. סדר, טוב, בעזרת השם, מחילה, פרי צדיק, תלמדו אותו לבד אם אתם רוצים, זה פרי צדיק נפלא מאוד לפרשת השבוע.